במהלך יום הבחירות, אתם חושבים שאני הבטחתי 2 ספרות סתם? אתם יודעים כמה זיופים מתבררים לנו כרגע? גם זיופים בספירת הקולות במקום בכל קלפי, גם העלמת פתקאות, גם לכלוכם, גם החלפתם בפ"ה, שמפה מובן איך עלה מ-12 מנדטים ל-19 מנדטים בן לילה מר לפיד. כתוב במדרש שבזמן אליהו הנביא נעשה בירור מי עם האמת ומי עם השקר. כנגד אליהו הנביא היו 950 נביאי בעל והאשרה, 950 גדולי תורה שהיו כפופים לשקר. והאש ירדה מן השמיים לטובת אליהו הנביא. אדוני הוא האלוהים, אדוני הוא האלוהים, והרגו את 950 הרבנים הגדולים. אני מודיע שבעזרת השם יתברך לא אעזוב את האמת ואת צדיק האמת, וישאר עם כבוד הגאון הצדיק האמיתי הרב עמרם יצחק שליט"א, עד שירצה השם לגאולנו גאולת עולמים, אמן. הרב הקדוש רבי אורי מסטרסליסק כותב, אשר ראה בעיניים פקוחות שקודם ביד גואל צדק יהיו מפורסמי הדור, יימצא ביניהם מפורסמים שיהיו רשעים גמורים. ועל זה בכה ואמר, שומר נפשות חסידיו מיד רשעים יצילם. באור הנר בעניינים נוראים אומר, שומר נפשות חסידיו מיד רשעים יצילם. פרש קדוש אחד, הנה מי שנוסע על איזה צדיק, הוא צריך לתהות על קנקנו בשבע חקירות ובשבע בדיקות אם הוא צדיק אמת, ובפרט בעקבתא דמשיחא, אשר כבר ניבא בעל שם טוב הקדוש זכותו יגן עלינו, בעת שהלך עם תלמידיו בדרך, והיה שם הרבה אילנות אשר היו ממולאים בעלין הרבה אשר לא יוכל לספור, והיכה בעל שם טוב הקדוש זכותו יגן עלינו אמן את ראשו באילנות. שאלו לו תלמידיו למה הוא עושה כן, והשיב הקדוש, שתדעו שבעקבתא דמשיחא יהיו אנשים שמכנים את עצמם בשם רבי, ויהיו מרמאים ומטעים את הבריות הרבה כמו אלו העלין. לכן אני אומר לכל אותם 30,000 משפחות לערך שכבר התפרסמו, למעט אלה שגם לא מפורסמים, שזויפו הפתקאות שלהם והלכו לאבדון. לאור הבקשות שקיבלתי היום ואתמול, שמבקשים להתקהל כולם ולהקים קהילה יחדיו תחת הנהגתי, קהילת פז. אנחנו בעזרת השם קוראים לכם שכל אחד ואחד שהצביע פז ישלח אלינו באימייל את פרטיו ואת פרטי משפחתו, כתובתו, וכל הפרטים המסייעים, כדי שנוכל לאגור את כולם ולהקים קהילות בכל רחבי הארץ. ובעזרת השם, השם ירחיב את גבולנו, ומכאן נצא לדרך חדשה, נקים מוסדות, כוללים, ישיבות שלנו ללא צורך להתחבר לשקר ולאלה שנושאים אותו בגאון. ומעתה נלך בדרך השם לאור גדולי התורה האמיתיים שחפצים שכולם יזכו להסתופף בצל השכינה הקדושה. אמן.